P6. אף אחד לא יודע את המילים של השיר הזה חוץ לפטיש מסמר מכף מהר, סוכה לבנות, בנים בנות. איך זה ממשיך? טוב, כשאני מגיע לבקר בסוכה שלכם, אז אנחנו כמובן גם מביאים לכם את המשחקים הכי מרתקים מאולפן ערוץ הילדים. מי רוצה לשחק? אז אנחנו נתחיל עם אופק שמקבל את הסט כוסות הזה. אבא אריאל, שלום אריאל, זה שלך. מי הולך לנצח? אופק או אבא שלו? אני מאוד מקווה שהמשחק הזה לא יפריד בין אב ובנו, שיהיה לנו חג סוכות שמח. האם האבא הולך לקרוא את הילד, או שאתה הולך לעשות בשוט? 3, 2, 1, צאו לדרך!